אבא היה עמוד התפילה, עמוד החינוך, עמוד החסד. שנים על גבי שנים עמד לפני התיבה. כל שבת קריאה בתורה וכמה שבעה אולי מניינים. ראש השנה וכיפור משתפך בתפילה. אנשים היו באים רוצים דווקא איתו, כי מרגישים את התוהר, מרגישים את הניקיון, מרגישים את, את המילים שנאמרות מתוך הלב. וזה היה פלא. הוא השליח ציבור ואומר את הסליחות, והוא התוקע סליחות בכיפור, כי הכל, ולא הרגיש בזה עול, הכל מתוך אהבה, מתוך שמחה. כמה פוגשים במקומות שונים, אנשים, תלמידי חכמים, אני למדתי אצל האבא שלך. הוא נתן לי את היסודות, אם זה בתלמודי תורה שהוא לימד, אם זה ילדים שהוא היה אוסף אותם ומלמד אותם בשבתות, שיהיה להם קניין לחיים. תמיד אמרתי, אבא הוא גאון בחינוך, גאון בחינוך. גדל בעוני עצום וגידל בעוני, אבל תמיד הוא ידע את השמאל דוחה בימין מקרבת, אף פעם לא, לא להראות שחסר משהו, שהילדים יהיו שמחים, יהיו מאושרים. פעמים הוא רואה מעשה שובבות של ילד ומעלים עין כאילו שהוא לא בא. הוא ידע מתי לומר, מתי לא לומר, איך לבנות את השמחת חיים, את הביטחון, וכל מה שעניין אותו, מהילדים, אף פעם הוא לא דיבר, אני רוצה שתהיו עשירים, אני רוצה ש... תמיד אני רוצה שתהיו תלמידי חכמים. זה היה הנושא. רק תורה. אם יש לך תורה, אתה שווה הכל. אין לך תורה, אתה לא שווה כלום. זו הייתה אווירה בבית, זה היה החיות בבית. וזכה שכל בניו לומדי תורה, מרביצי תורה, זה רק ממנו, רק ממנו. ילד מעריץ את אביו, והוא רואה מה חשוב לאבא, ואת זה הוא מעתיק. כשהוא רואה שלאבא חשוב רק תורה, כל הדברים האחרים, הצלחות אחרות, לא מקבלים על זה שום מעלה, שום שבח. אתה מוצלח בתורה, אתה חשוב, אתה גדול, אתה נכבד. כשרואים את אבא פוגש תלמידי חכמים, איזה אבא הנערץ שצר הילדים או הכל, רואים שהוא פתאום נמס ליד תלמיד חכם, מנשק את ידו, מתפטר אליו, והילד עומד ולא מבין, אתה אבא. כן, אבל הוא תלמיד חכם. כך הוא החדיר את אהבת התורה, את היראת שמיים. עם ישראל זקוק עכשיו להרבה ישועות, ולאבא יש המון זכויות, אין ספור זכויות יש לו. את הכנסת מוסאיוף, מה היה לפני שהוא נכנס, ומה נהיה אחרי שהוא נכנס. נתן את כולו שהמקום יפרח ויסגזג ויבנה. העיקר להגדיל תורה ולהעבירה. מרצון שיעמוד בתפילה על אמא, עלינו, על כל המשפחה, על כלל ישראל. שנזכה לי עוד לך שלמה, נזכה.